בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. הנה אנחנו כולנו כאן, כל אחד במקום שלו כמעט. כן. אם כן. אתמול דיברנו על שלמה, וכמעט גמרנו. ואני רוצה לסכם בכמה מילים את התיאור של שלמה, ומיד לעבור הלאה. בסך הכל יש לנו עוד שלוש הרצאות, אם נוריד את היום רק שתיים. ועוד כל ספר דברי ימים בית לפנינו. אז אני קצת ממהרת. אם כן, מה ראינו על שלמה? ראינו ככה, שמצד אחד, יש הדגשה מאוד גדולה בדברי דוד על שלמה. שאלוהים בחר אותו עוד לפני לידתו, שהוא המשך של שושלת של בחירה, ש... אלוהים נתן לו את השם שלמה, כי שלום ושקט יהיה בימיו. כלומר, ושהמלאכה שלו הייתה בטקס של כל עם ישראל, את זה דווקא לא עמדתי על זה, אבל זה שם, ושמשכו אותו בנוכחות כל הקהל, וכל בני דוד ושרי המלך והגיבורים, כולם תמכו בו ועל אותו למלוכה. זאת אומרת, מצד אחד, הוא איש מאוד מאוד חשוב. מצד שני, כן, ועוד דבר אחד חשוב, שהמטרה העיקרית שלו היא לבנות את המקדש. וזה ראינו. אבל מצד שני, כשאנחנו באים לתיאור שלו בספר דברי הימים, דברי הימים מקצר אותו. במלכים א' יש שם... 11 או 9 פרקים, איך שתזכרו אותם, ופה יש פחות. ורוב התיאור של דברי ימים, מפרק ג' עד פרק ח', עד פרק ז', מתאר את בניין המקדש וחנוכתו. דברי ימים משמית, אז בעצם הצטמצם המקום שלו בתיאור. יותר מזה, דברי הימים משמיט את רוב הסיפורים שמתארים את חוכמתו, חוץ מאשר הביקור של מלכת שבא. הוא לא מספר על המשפט של הנשים הזונות, והוא לא מתאר את ארגון הממלכה, כי זה הוא כבר עשה ישיר לדוד, וכן הלאה. אז מצד כן, והוא משמיט לגמרי את הפגמים שהיו במלכותו. הוא משמיט את שני הפרקים הראשונים של ספר מלכים, שתיארו את כל האינטריגות שהביאו להמלכתו, והוא משמיט את הפרק הקובע, פרק י' ששם מתוארים כל חטאיו של שלמה. הצרים שהיו לו, הסתנים שהיו לו, הנישואים לנשים נוכריות, ועוד. כלומר, שלמה, בניגוד לדוד, נקי מכל פגם. אצל דוד ראינו, היה לו חטא המפקד והיה לו חטא עלת הארון, בפעם הראשונה. הוא נקי מכל פגם. אבל מצד שני, הדמות שלו נעשית קצת יותר חיוורת. יותר אידיאלית, אבל חיוורת. יותר. עדיין הוא מלך גדול מאוד. ואנחנו עוברים אחרי דברי הערכה האלה, להמשך, לחלק השלישי של ספר דברי הימים, והוא תיאור מלכי יהודה אחרי שלמה. מפרק י' בדברי הימים עד סוף הספר. עכשיו, אחד הדברים הברורים מאוד כשקוראים את הספר הזה, על מלכי ישראל, אני צריכה לומר, ולא מלכי יהודה, שהוא איננו מתאר את תולדות ממלכת ישראל. ירובעם, נדב, באשב, בנו, עמרי, אחאב, ירובעם השני וכן הלאה, כולם חסרים. אין תיאור של תולדות ממלכת ישראל. מדוע? זה אנחנו נדע היום. כי נקודת המוצא שלנו היום היא דברי הימים ב' פרק י"ג, שמספה על פילוג המלוכה. אם כן, הנושא שלנו היום הוא פילוג המלוכה,
ואני מתחילה מההתחלה. ההתחלה היא עדיין בתיאור מלכות שלמה. ליאור, בבקשה את הטקסט הראשון. פרק י' א', בין כל יתר השטנים שקמו לשלמה בתקופת מלכותו, היה גם ירובעם בן נבט. ובפרק י' א', כשמספרים על כל השטנים, מספרים גם עליו. וירובעם בן נבט, אפרתי, זאת אומרת משבט אפרים, מן הצרדה, בשם אמו צרועה אישה אלמנה, עבד לשלמה, וירם יד במלך. זאת אומרת, הוא מרד במלך. וזה הדבר אשר הרים יד במלך. שלמה בנה את המילו, סגר את פרץ יד דוד, והאיש ירובעם גיבור חיל, וירא שלמה את הנער כי עושה מלאכה, ויפקד אותו לכל סבל בית יוסף. והיא בעת ההיא, וירובעם יצא מירושלים, וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתכסה בסלמה חדשה, ושניהם לבדם בשדה. ויתפוס אחיה בסלמה החדשה אשר עליו, ויקראיה 12 קראים, ויאמר לירובעם, קח לך 10 קראים. כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל, הנני קורע את הממלכה מיד שלמה, ונתתי לך את 10 השבטים, והשבט האחד יהיה לו, למען עבדי דוד ולמען ירושלים, העיר אשר בחרתי בה מכל שבטי ישראל. אתה יכול להמשיך קצת? כאן אני מדלגת קצת. ואני מעבירה לפסוק למדלד. ולא אקח את כל הממלכה מידו, כי נשיא השיתנו כל ימי חייו, למען דוד עבדי, ולקחתי המלוכה מיד בנו, ונתתי עליך את 10 השבטים. אני קוראת בסוף בסוף, אני פשוט רוצה לחסוך זמן, והייתי עמך ובניתי לך בית לאמן, כאשר בניתי לדוד ונתתי לך את ישראל. לפי התיאור הזה של היא הממלכה על 10 שבטים. ורק שבט אחד, שמעון כבר נבלל בתוך יהודה, נשאר למלכות דוד. והוא מלך בדבר אדוני, בבחירת אדוני, דרך נביא, דרך אחיה השילוני, שנותן לו נבואה כזאת. ואז, תמשיך קצת. לא, אז דילגתי על הקטע. אז כאן אני אומר לכם בעל פה, ואז שלמה מגלה את המרד של ירובעם, והוא שוהה שם, ומלך מצרים נותן לו אישה, ונולד לו בן, והוא שם. הוא שם עד שנודע על מות שלמה. וכששלמה מת, הוא חוזר. עכשיו אתה יכול להמשיך. והגיע זמנו של רחבעם בן שלמה, והוא הולך לשכם כדי שימליכו אותו. והיה כשמוע ירובעם בן נבט, והוא עודנו במצרים אשר ברח מפני המלך שלמה, וישב ירובעם במצרים, וישלחו ויקראו לו, אני קוראת במלכים, ויבוא ירובעם וכל קהל ישראל, וידברו אל רחבעם לאמור, כך וכך וכך. וזה סיפור ידוע. ירובעם חוזר, קוראים לו, מנהל מסע ומתן עם רחבעם. רחבעם מתנהג בשכלות מוחלטת, הם מבקשים להקל מהעול, והוא אומר שהוא לא רק שהוא לא יקל עליהם מהעול, אלא הוא יכביד עליהם את העול, והם מורדים בו. והם אומרים, אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי, לאוהליך ישראל. כל התיאור הזה נמצא במלכים א' פרק י"ב, שמצד שמאל של המסך, ובדברי הימים ב' פרק י'. כל הסיפור, אתם יכולים להשוות אותו פסוק פסוק. קצת דברי הימים מקצר קצת, קצת הוא משנה, תעביר את זה לאט לאט, ליאור, בבקשה. אתם רואים, הנה כל הסיפור, תמשיך, תמשיך, תמשיך.
תמשיך, תמשיך עד הסוף. זהו. אחר כך יש סיפור על ירובעם, וזה נגמר. וזה נגמר את הפרשה הזאת. ממלכת ישראל ממליכה את ירובעם, ומספרים על ירובעם. אחר כך מדובר בשני הספרים, על רחבעם, בן שלמה, על זה אני מדלגת, כי אני רוצה לעבור אל הנושא העיקרי של היום, ואני מגיעה למלך השלישי ביהודה, זאת אומרת, היה לנו שלמה, עכשיו רחבעם מולך רק על יהודה, ואחריו אביה. והנה אנחנו מתחילים לקרוא את תולדות אביה, שבמלכים קוראים לו אביהם, עם מ' בסוף, ובדברי הימים קוראים לו אביה, עם י' בסוף. והנה שני הטקסטים לפניכם. בדברי הימים ב', פרק י' ג'. בשנת 18 למלך ירובעם, וימלוך אביה על יהודה. אתם רואים, זה מותק ממלכים, וזה המקום היחיד בכל דברי הימים שיש בו סינכרוניזם בין יהודה וישראל. בספר מלכים זה חוזר לכל האורך, כאן זה המקום היחיד. שלוש שנים מלך בירושלים, בשם אמו, יש לו אמא אחרת, וההקדמה בדברי הימים מסתיימת במלחמה הייתה בין אביה ובין ירובעם, ובפסוק וו במלכים, ומלחמה הייתה בין רחבעם ובין ירובעם. כנראה צריך להיות אביה. זהו. ועכשיו, דברי הימים, זה כל מה שיש על אביה בספר מלכים. רק בסוף יש סיכום קצר של המלכות שלו, שתכף אנחנו נראה אותו. כאן מכניס דברי הימים פרק חדש לגמרי, שאין לו זכר בספר מלכים. והסיפור הזה מספר על מלחמה אחת בין אביה ובין ירובעם. זאת אומרת, בין מלך יהודה ובין מלך ישראל. ואביה אוסף את המלחמה עם 400 אלף חיילים, וירובעם עם 800 אלף חיילים, אל תיבעלו, כל המספרים מוגזמים. ואז המלחמה מתחילה בזה שאביה נושא נאום. ויקום אביה מעל להר צמריים אשר בהר אפרים, ויומר, שמעוני ירובעם וכל ישראל. והנאום הזה הוא הקטע שמעניין אותי מאוד עכשיו. אולי קצת תרים את זה. ליאור. אחר כך נמשיך הלאה. מה הוא אומר להם? עכשיו, שמלך נושא נאום לפני המלחמה, זה תיאור מאוד דרמטי, אבל קצת לא נראה ריאלי, אבל כך מתאר מדברי הימים. והוא אומר כך, שמעוני ירובעם בכל ישראל, הלא לכם לדעת, כי אדוני אלוהי ישראל נתן ממלכה לדוד על ישראל לעולם, לו ולבניו ברית מלך. ויקום ירובעם בן נבט עבד שלמה בן דוד, וימרוד על אדוניו. ויקבצו עליו אנשים ריקים בני ביעל, ויתאמצו על רחבעם בן שלמה, ורחבעם היה נער ורך לבב, ולא התחזק לפניהם. ואתה אתם אומרים להתחזק לפני ממלכת אדוני ביד בני דוד? ועמכם, ואתם המון רב, ועמכם עגלי הזהב אשר עשה לכם ירובעם מאלוהים. כאן אני מדלגת, הלא ידחתם את כהני אדוני, וכן הלאה, עשיתם כל מיני דברים רעים. תמשיך קצת. תמשיך ליאור. הלאה, ואנחנו אדוני אלוהינו ולא עזבנוהו, וכך וכך, הנה תיאור מלא של פולחן המקדש, שאני מדלגת עליו בגלל אילוצי הזמן. והנה עמנו בראש, האלוהים וכהניו וחצוצרות התרועה, להריע לכם בני ישראל, אל תילחמו עם אדוני אלוהי אבותיכם, כי לא תצליחו. וירובעם הסב את המערב לבוא מאחריהם, והיו לפני יהודה, והמערב מאחריהם. ויפנו יהודה וכו',
תמשיך על האילור, תמשיך ככל שאני קוראת. וירי הוא איש יהודה, והיה בערי האיש יהודה, והאלוהים נגף את ירובעם וכל ישראל לפני אביה ויהודה, וינוסו בני ישראל מפני יהודה, ויקו בהם אביה ועמו מכה רבה, ויפלו חללים מישראל, 500,000 איש בחור, אל תיבהלו מן המספר, ויקנאו בני ישראל בעת ההיא, ויאמצו בני יהודה, וירדוף אביה אחרי ירובעם, וילכוד ממנו ערים, את בית אל ואת בנותיה, ואת ישנה ואת בנותיה, ואת עפרון ואת בנותיה, ולא עצר כוח ירובעם עוד בימי אביהו, ויקפהו אדוני וימות. ואך כאן יש עוד פסוק אחד, שאני לא אקרא אותו, תרד עוד טיפונת, תרד עוד ליאור. ואז סוף, ואת הסוף, מחבר דברי הימים חוזר למלכים, ולוקח את סוף דברי אביה. ויתר דברי אביה ודרכיו וכתובים פה ופה ופה, ויקברו אותו בעיר דוד, וימלוך עשה בנו תחתיו. אם כן, אתם רואים את הטכניקה. הוא לקח את סיפור אביהם, חתך אותו לשניים, ציטט את ההתחלה ואת הסוף בשינויים, והכניס סיפור שלם באמצע. והדבר החשוב ביותר בסיפור הזה הוא הנאום. תחזור בבקשה ליאור. תגידי עד איפה. עוד קצת, הלאה, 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 הנה, עד כאן, אפילו קצת למטה, שמעוני ירובעם מכל ישראל. יש איזה משהו שמפריע לטקסט, נצ'ט. אם כן, מה ראינו כשקראנו בפרק י' א' ב', אתה יכול למחוק את הצ'ט הזה? תודה. מה ראינו? אחד מול השני. ראינו בספר מלכים שירובעם מולך, הוא מלך חוקי ב-100%. מודיע לו על המלוכה אחיה השילוני, ואומר לו, אני נותן לך 10 שבטים, ואני אקרות איתך ברית כמו עם דוד, ותהיה לך שושלת, לעולם. מה אומר לנו כאן אביה? אביה אומר, ויקום ירובעם בן נבט עבד שלמה, וימרוד על אדוניו, ויקבצו עליו אנשים ריקים בני בליעל, ויתאמצו על רחבעם, ורחבעם היה נער ורך לבב, אתם יודעים, הוא היה בן 41 באותו זמן. ככה כתוב בתנך, שהוא עלה למלוכה בגיל 41. אז נער ורח לבב ולא התחזק, ועכשיו אתם אומרים להתחזק לפני ממלכת אדוני ביד בני דוד. לא יכול להיות. וכאישור להצדקת דבריו, הוא מנצח במלחמה. כלומר, לדעת מחבר דברי הימים, שהנאום הזה הוא שלו, ואני לא צריכה להוכיח לכם את זה, אתם רואים את זה, וגם הלשון שלו והסגנון שלו, זה שלו. לדעתו, זה מרד במלכות אדוני. מה שיש בידי דוד זה לא מלכות דוד. ראינו את זה גם בדברי הימים א' כ"ט, כיסא, לשבת על כיסא אדוני, זה מה שעושה שלמה. ממלכת אדוני ביד בני דוד, ואתם לא תצליחו. והם באמת לא מצליחים, והם נופלים במלחמה. מכאן והלאה, מה שקורה דבר מעניין, מיד אני אדבר על זה, זה נורא. כן. אם כן, יש כאן תפיסה לגמרי אחרת של ממלכת ישראל. בעיני מחבר דברי הימים, נא להוריד את הצ'אט, זה מפריע לי מאוד. למה זה מוכרח להיות על הטקסט? זה מפריע.
יכול להיות שזה משהו אצלך, פרופסור יפת, כי זה לא, משהו ממני לא אמור להופיע אצלך. בסדר, מה לעשות? סליחה, אבל בדיוק על הפסוק שאני רוצה לקרוא, מופיע פתאום צ'אט שלא רוצה לרדת. אני יכולה לענות על השאלה ברצון, אין שום שאלה, אבל זה קצת מפריע. אם כן, מכאן והלאה, ממלכת ישראל הצפונית בספר דברי הימים, היא לא ממלכה לגיטימית. כלומר, אין לו שום דבר נגד השבטים עצמם. אין לו שום דבר נגד עם ישראל שיושב בצפון הארץ. ועל זה אני אדבר מחר עוד ביתר הרחבה. אלא המלוכה היא מרד של אנשי בליעל, של עבד באדוניו. ממלכת אדוני היא ביד דוד וביתו. ולכן מחבר דברי הימים עושה דבר מאוד מעניין בהמשך, עד סוף דברי הימים ב'. הוא לא מתאר את מלכות ישראל. ומה שיש בספר מלכים כל הזמן, בשנה זאת וזאת לישראל, מלך זה וזה ביהודה, או בשנה זאת וזאת ליהודה, מלך זה וזה בישראל, אנחנו קוראים לזה ההיסטוריה הסינכרוניסטית, חסר לגמרי בדברי הימים. אבל בכל מקום, שבו יש מגע בין ממלכת יהודה וישראל הצפונית, הוא מתאר את זה. הכל מהזווית של יהודה. ככה הוא מזכיר את באשה, והוא מזכיר את אחאב, והוא מזכיר את ירובעם השני. זאת אומרת, הוא מזכיר אותם, הוא אפילו מספר עליהם סיפורים פה ושם, אבל הכל מהזווית של יהודה. והוא קורא לממלכת יהודה, או ממלכת יהודה, או ממלכת ישראל. כי בעיניו ממלכת ישראל, הממלכה על ישראל, היא המלוכה של בית דוד. היא המלוכה היחידה הלגיטימית. ואילו ממלכת ישראל היא מרד של עבדים באדוניהם, אבל יותר נכון מרד של עבד באדוניו, יחד עם אנשי בליעל שהצטרפו אליו. נוסף לזה הוא אומר לנו דרך אגב, ואני דילגתי על הקטעים האלה, אצלכם יש פולחן לא נכון, עשיתם לכם עגלי זהב, הדחתם את הכהנים ואת הלוויים, עשיתם כהנים כל מי ומי, ואילו אנחנו, אצלנו יש הפולחן הנכון, אצלנו ישנו המקדש, אדוני אלוהינו ולא עזבנוהו, וכהנים משרתים לאדוני, בני אהרון והלוויים ומקטירים עולות, וכל הדברים האלה. כי שומרים אנחנו את משמרת אדוני אלוהינו, ואתם עזבתם אותו. עכשיו, תעלה את זה קצת. הם, זה מאוד מעניין, אחרי כל הנאום הארוך הזה, היינו מצפים לתיאור המלחמה. אז דווקא תיאור המלחמה איננו. עוד קצת למעלה, או למטה בעצם, כן. מה קורה? בני יהודה מגלים שיש להם מלחמה פנים ואחור. כי ירובעם עשה להם אמבוש, כמו במלחמת בני עמון שכבר ראינו אותה. אז הם במצב קשה, והנה להם המלחמה פנים ואחור, בפסוק י' ד', אז הם צועקים לאדוני, זה הפתרון. לא מה שעשה יואב, שחילק את הצבא לשניים, ואמר לאבישי תעשה ככה, והוא עשה ככה, והם ניצחו את בני עמון, אלא הם מראים לאדוני. והיהי, אני בקוראת בתתוו, והיהי בהרי האיש יהודה, והאלוהים נגף את ירובעם וכל ישראל, וינוסו בני ישראל מפני יהודה. הם פשוט ברחו, ומתו מהם 500,000 איש. אם זה היה ניצחון כזה טוטלי, היינו מצפים שהמלוכה תחזור לבית דוד. כי זו הייתה מטרת המלחמה הזאת. ואביה רודף אחרי ירובעם. אבל מה התוצאות של מלחמה?
הוא כובש שלוש ערים בדרום ממלכת ישראל, את בית אל ואת ישנה ואת אפרון. והוא אומר כאן דבר שהוא לגמרי לא נכון, שירובעם מת בימי אביהו, ההפך הוא הנכון, אביהו מת בימי ירובעם, ואחר כך, תוריד עוד קצת, הסיכום של אביהו. כלומר, הסוף של הסיפור מאכזב מאוד. א', הממלכה לא חזרה לבית דוד. ממלכת ישראל המשיכה להתקיים עד הושע בן אלה, כשהיא נכבשה לידי אשור במאה השמינית. לא רק שהיא הייתה קיימת, אלא הייתה הממלכה חזקה מבין השתיים. וזה שייך לספר מלכים. אבל יותר מזה, אביה מת אחרי שלוש שנים. הוא מלך בסך הכל שלוש שנים. זה עומד בניגוד מוחלט לשיטות של דברי הימים. השיטה של דברי הימים היא שמלך צדיק זוכה בתגמול, ומלך רשע מקבל עונש. והתגמול החשוב ביותר זה אריכות ימים. והוא מלך שלוש שנים. זאת אומרת, יש לנו, אנחנו מרגישים ממש בכוח, אני לא יודעת אם אני מצליחה להעביר את זה, את המתח העצום בין העובדות ההיסטוריות ובין התיאור שלהם בדברי הימים. העובדות ההיסטוריות, עכשיו השאלה היא, יכול להיות שבאמת הייתה מלחמה בין אביה וירובעם, גם ספר מלכים אומר את זה. ויכול להיות שהוא באמת ניצח במלחמה וקבע שלוש ערים, אבל הוא לא החזיר לעצמו את המלוכה. עכשיו אני שוב איתכם. ברוכה השבה. הזום נפסק. ועוד כאן שהוא נפסק ושאני צריכה להתקשר מחדש, אז התקשרתי מחדש, אז זה לוקח כמה שניות, אבל אני שוב פה. אם כן, הם ממילא זמן ההרצאה. כלומר, אנחנו יכולים לראות, אני חושבת ממש עין בעין, מצד אחד את המציאות ההיסטורית שהתיאור שלה נמצא בספר מלכים. בספר דברי הימים זה מאוד מעניין. את הפרטים הכרונולוגיים הוא יכול היה לכתוב על אביהו שהוא מלך 20 שנה. הוא יכול היה לשנות את זה אם הוא היה רוצה. אבל את הפרטים האלה, כמה שנים מלך מלך, הוא משאיר באופן קבוע בכל הספר. יש לו כמה פרטים היסטוריים שהוא מוחלט בהם. אז מצד אחד, יש לנו הנתונים ההיסטוריים שהוא מבחינתי היסטוריון, הוא משמר. יש לו גם כנראה, מקור קדום שלא הופיע בספר מלכים, על איזושהי מלחמה שהייתה בין אביה וירובעם, ויכול להיות שבמלחמה הזאת הוא מת, כי הוא מלך רק שלוש שנים. אז זה יש לו, והוא מביא. עם זה, הוא מכניס השקפה חדשה לגמרי על מהות ממלכת ישראל הצפונית, וקובע על פיה, את החיבור ההיסטורי שלו, כי מכאן והלאה הוא יספר רק על ממלכת יהודה, שהיא בעיניו מכאן והלאה ממלכת ישראל הלגיטימית היחידה. אתם רואים כאן את המתח הזה בין ההיסטוריון והאידיאולוג, או התיאולוג אם אתם רוצים, איך הוא מנסה ללכת בין הטיפות, והספר שלו, זאת התוצאה. זהו, אני חושבת שבכל זאת גנבתי לכם שלוש דקות, אבל איתכם הסליחה כרגיל. בבקשה. הרבה פרופסור יפת, עלות שיעור מרתק. כן, אני הולך לשאלות.
אז באמת רוני אומר כך, יש הטוענים שדווקא הסיפור ההיסטורי היותר נכון הוא זה המוגש בדברי הימים. לעומתו שאר ספרי התנ״ך הוסיפו הכותבים סיפורים שרווחו במסורת. א', האם זה נכון, וב', איזה טקסט נכתב קודם? טוב, אני הרי דיברתי על זה, אבל אני אענה בקיצור. אני לא מכירה אנשים שטוענים את זה, שדברי הימים נותן את התיאור הנכון. לכל היותר, יש אנשים שטוענים שכל מה שהוא כותב ולא כתוב במלכים, זה נכון. אבל לא שזה עדיף על שמואל מלכים. זאת אומרת, הדעה היא ששמואל מלכים הוא הבסיס, ודברי הימים הוא השני. מתי זה נכתב? אני אמרתי לכם את זה בהרצאה הראשונה, אבל בהחלט אתם יכולים לשכוח. ספר דברי הימים נכתב במאה הרביעית לפני הספירה. ספר מלכים נכתב במאה השישית לפני הספירה. זאת אומרת, 200 שנה קודם. ספר מלכים היו לו כל הארכיונים של המקדש ושל בית המלוכה וכן הלאה. לספר דברי הימים היו כנראה מקורות קדומים מאוד, אבל מי יודע כמה ואיזה. אני לא אדבר על שאלת המקורות, היא חשובה מאוד, אבל אין לנו זמן. כלומר, מלכתחילה יש פחות אמון כלפי דברי הימים, כי הוא הרבה הרבה יותר רחוק מהמאורעות. אבל אתם ראיתם עכשיו היום באופן, אני חושבת, הכי ברור שאפשר, איך הוא בונה את ההיסטוריה שלו. ואז אנחנו בתור ההיסטוריונים המודרניים צריכים לבחור מה מתוך זה אנחנו לוקחים ומה מתוך זה אנחנו לא לוקחים. מה מקובל עלינו ומה לא. אבל על השאלה הראשונה שהוא נכון ושמואל מלכים לא נכון, אני לא מכירה מי שאומר את זה. אולי זה ששאל, אולי הוא רוצה לנקוט בדרך הזאת. אברהם שואל מדוע לא מוזכרת מלחמת דוד וגוליאת. כן, שאלה טובה. אני לא יודעת, אני לא דיברתי על הנקודה הזאת, אבל צריך. אמרתי שדברי הימים מדלג על כל שמואל א'. כלומר, חוץ מפרק למד א' בסוף. אמרתי את זה כמה פעמים. כלומר, הוא לא מתאר את תולדות דוד עד מות שאול. הוא אפילו לא מתאר את זה ששמואל בא לבית לחם וממליך את דוד. הרי זה היה צריך להיות לו בהתחלה. הוא רק אומר במהלך הדברים, כי דבר אדוני ביד שמואל. אבל את הפרק שמתאר את בואו, את המיסה בשאול ובואו של דוד לבית, של שמואל לבית לחם ומשיכת דוד שם, בחירת דוד שם וכל קורותיו, הוא לא מספר את כל זה דברי הימים, כי בעצם הוא לא מעוניין בניגוד לספרי שמואל מלכים בחיים הפרטיים והאישיים של המלכים. עד מידה מסוימת, את מספר האנשים והילדים שלהם הוא דווקא אוהב לציין. אז הוא לא מספר על דוד וגוליאת, כמו שהוא לא מספר את כל שמואל א', והוא לא מספר עוד הרבה דברים אחרים. כלומר, הוא השמיט גם דברים טובים, לא רק דברים רעים. הוא השמיט את כל החלק הזה של תולדות. למה הוא השמיט את סיפור אנשים הזונות, משפט אנשים הזונות על שלמה? זה מאדיר מאוד את דמות שלמה, אבל הוא השמיט. אמנון שואל, האם העריכה הסובייקטיבית של דברי הימים קשורה למאבק של שבי ציון מבבל על זהות היהודים האמיתיים? אני חושבת איך לענות לו. משהו קטן מזה אני אדבר אולי בהרצאה האחרונה. אין ספק שהוא שייך ליהודה של שיבת ציון, של סוף התקופה הפרסית, אבל
ומנהל את המאבק שלהם באופן הפוך מעזרא נחמיה. כלומר, יש לו תפיסה הרחבה ביותר של עם ישראל. אני כבר אמרתי את זה כמה פעמים. לפי דעתי, אני לא זוכרת אם כתבתי את זה באיזה מקום או לא, החשמונאים במדיניות שלהם המשיכו את האידיאולוגיה של דברי הימים. אבל לא שבי ציון המתוארים בעזרא נחמיה. כלומר, יש קשר, אבל הוא מורכב מאוד, ואני לא יכולה לעמוד עליו במסגרת התשובה הזאת. יש לי תשובה מלאה, אבל אי אפשר. סליחה. אינה שואלת, כיצד והאם מסבירים את ההבדל בשם של האם של אביה? אני לא ראיתי שיש הסבר כל כך טוב. נדמה לי שההסבר הכי טוב הוא זה שאומר שהשם המקורי שלו, אני מסתכלת רגע בתנ"ך. שהשם המקורי שלו היה אביים, כמו בשמואל, וכמו במלכים, והתיקון שלו היה אביה, מפני שאביה זה אב יה, זאת אומרת זה שם תאופורי עם שם אלוהי ישראל. ואביים הוא אב ים עם שם תאופורי עם היסוד ים. כלומר, אם לחשוב על איזה שינוי, אז יותר הגיוני השינוי מים לים. זאת אומרת, העריכה הזאת. אבל מצד שני, דברי הימים בדרך כלל לא עושה שינויים כאלה. אז אני לא ראיתי תשובה משביעת רצון על השאלה הזאת. אבל המעניין הוא שיש לו עוד מלכים שהוא משתמש בהם בשמות שונים במקצת, ובדרך כלל אפשר להסביר את סיבת השינוי, וכאן אני לא ראיתי שמישהו הסביר את סיבת השינוי. השאלה הופנתה במקרה הזה דווקא לשם של האימא של אביה. כן, כן, כן. זאת גם כן בעיה מסובכת מאוד. זאת אומרת, בספר אחד אומרים שהאימא שלו הייתה מאחה בת אבי שלום, ובספר אחר אומרים שהאימא שלו הייתה בת... איך זה לא יפה שאני מבלבלת. מיכאי הוא בת אוריאל מן גבעה. האם זאת מיכאי הוא בת אוריאל או מאחה בת אבישלום? אני מציעה לך לקרוא ולמצוא לזה תשובה. זה מאוד מסובך להסביר, ואף הסבר עדיין לא הסביע רצון. אמא של מאחה בת אבישלום הייתה אמא של עשה, ואם זה נכון שאמו הייתה מאחה בת אבישלום, אז הוא היה אח של עשה. עשה היה אחיו ולא בנו. כלומר, יש מזה מסקנות מאוד רחבות, וזה מאוד מסובך להסביר את זה, וכתבתי על זה, אפשר לקרוא את זה בספרים שהמלצתי, וגם בפירושים השונים, מתייחסים לשאלה הזאת. סליחה שוב. תודה, וניקח שאלה אחרונה. חווה שואלת, האם יש מקבילות לדברי הימים במגילות? שהיא מדברת על מגילות מדבר יהודה. מגילות מדבר יהודה. אני כבר עניתי על השאלה הזאת באחת ההרצאות הקודמות. יש בין מגילות מדבר יהודה התגלה קרע קטן מדברי הימים, מדברי הימים א' פרק כ"ט, שיש בו 11 מילים שלמות, זאת אומרת, יש שם שורות קטועות, אתם יודעים, כמו הקטעים של מגילות מדבר יהודה, ויש שם בסך הכל שלושה חילופי נוסח בלתי חשובים
עם הגרסה שלפנינו. זה כל מה שיש במגילות מדבר יהודה. כלומר, למעשה, הספר ישנו שם, בקטע כזה קטן, אבל אי אפשר ללמוד ממנו שום דבר חשוב. תודה רבה, פרופסור יפת, על השיעור הזה ועל כל הסדרה. אנשים כתבו גם לי בפרטי וגם בצ'אט, מוסרים לך תודה רבה על היום ועל כל ההרצאות, ואנחנו נתראה מחר באותו מקום ובאותה שעה. תודה רבה. תודה רבה לכל טוב. על ההקשבה, על השאלות, וסליחה לכל אלה שלא עניתי להם או שלא עניתי להם מספיק. תודה, תודה. כל טוב. תודה רבה, להתראות.